שמונה ועשרה והילד כבר הלך לגן. שמש בחלומות, הקפה שלה כמעט מוכן. היא קמה אל הכיור, בראי פניה בלבן. מחכה, לא, מחכה. הבעל בעבודה, הוא אמר שיש לו יום ארוך. הכי תתקשר, מסוכן מדי על זה לסמוך. אז יש לה כמה שעות, לפחות כמה שעות של רוח. מחכה, לא, מחכה. זה כל הספק שבא, עד כמה להיסחף מותר. מה הוא חושב אותה, היא לא יד, הוא כבר לא אמר. מחכה, לא, היא מחכה. והכל פעמים מתחיל Thank you.